טוב. אודי אלר נמצא על הספקטרום האוטיסטי, והוא מביא לנו בכל שבועיים רשמים מיומנו של אוטיסט, ככה אנחנו קוראים לזה, והיום נדבר בזמן שנותר לנו על פיטורים. יש הרבה מאוד אנשים שמפוטרים היום, וביניהם גם אנשים שסובלים מאוטיזם, או שחיים עם אוטיזם, ואתה אומר שזה בעצם, הם לא ימצאו עבודה חדשה, נכון? אני אומר דבר כזה, שזו סוגיה שלא מדברים עליה. יש בישראל 1.4 מיליון אנשים עם מוגבלות, יש עשרות אלפי אוטיסטים, יש עכשיו הפגנות שמדברים עליהם הרבה, של בעלי עסקים, של מובטלים, צעירים, והם יכולים ללכת ולהפגין. אנחנו לא רואים שום הפגנה של אנשים עם מוגבלות ושל אוטיסטים, מעולם גם לא ראינו. שמענו רק לפני יומיים על תעסוקה של חרדים, שילובם בהייטק, שהם 3%, ואיזו פרויקטים, היום יש 10,000 חרדים עובדים בשוק ההייטק, כפרויקט לאומי של מדינת ישראל לשלב חרדים בהייטק. גם זה בעיקר חרדיות, אנחנו לא שומעים על שום פרויקט לאומי לשילוב אנשים עם מוגבלות, לא רואים שום פרויקט לאומי לשילוב אנשים עם אוטיזם. אלו אנשים, בפרט אנשים עם אוטיזם, מאוד מוכשרים, מאוד ממוקדים, יש להם ראייה מיוחדת על דברים. בצבא כן עשו דברים, נכון? בצבא כן עשו דברים. בצבא אין שום פרויקט שהוא לאומי. יש מספר עמותות, הצבא נותן לאוטיסטים פרופיל 21, חלק מהם, אני מדבר על קומץ בשנה, כמה עשרות במסגרת עמותות, אבל אין הכשרה. הכשרה, אם היא מתקיימת, היא מחוץ לצבא. אין פרויקט לאומי שמרים, ויש לך 22,000 אוטיסטים במערכת החינוך, בתפקוד גבוה, הרבה מאוד מהם. עכשיו, רק 16% מהאוטיסטים מועסקים. הרבה מאוד, אני אומר לכם, אני שומע סיפורים על אמא מתקשרת אליי, הילד הוא חשמלאי, מהנדס, שנות ה-30 לחייו, עובד בחנות ספרים. אני שומע על בחור עם תואר שלישי בגיאוגרפיה, עובד בספרייה עירונית. האנשים האלה קשה לשלב אותם, אין ליווי, אין הכשרה מתאימה של המעסיקים גם. אז יש לך עכשיו, אז תשמע, בוא קח דקה עכשיו ותסביר לי מה אפשר לעשות, אבל באמת בדקה כי זמננו הולך ונגמר. בקטע הזה זה קודם כל לא לוותר על האוטיסטים, להבין שחשוב וחיוני. בסדר, אבל הבנו את זה, עכשיו מה עושים? בוא נהיה תכלס, מה עושים? מה עושים בקטע הזה, זה בנושא הזה, זה קודם כל להבין, קודם כל הרצון להבין בערך של האוטיסט, בעובדה שהאוטיסטים יש להם כישרונות רבים בתחום המחשבים, בתחום הגרפיקה, בתחום התיוג, בתחום המחקר, יש להם ערך ייחודי. כשנותנים בהם אמון, כשבי נותנים אמון, אני משקיע את כל כולי. מה שהיה צריך לעשות זה תוכנית לאומית, לא רק עמותות וחברות וכל מיני פרויקטים קטנים שהולכים ומספרים לעיתונות כמה זה נפלא, אלא באמת סדר עדיפות של מדינת ישראל שאומרת אנחנו צריכים לחשוב מה קורה עם האוטיסט אחרי גיל 21. שליש מהאוטיסטים אגב, גם בתפקוד הגבוה הולכים לאקדמיה. גם שמה 80% לא מועסקים או ב-underpaid. חייב להיות המשכיות, חייב להיות פרויקט שבאמת, ותקצוב עם כל המיליארדים שמתקצבים, תקצוב לנושא הזה. אתה בעיקר צודק שאתה אומר, קודם כל חייבים לדעת, אחר כך להתחיל לטפל, אנחנו נאלץ להסתפק רק בזה. תודה רבה לך. תודה.